הראשונים כותבים שתפילות של תשעה באב נוהגים לומר אותם, להתפלל כאשר יושבים על הארץ כדרך האבלים. מקור לזה נאמר כבר, מובא כבר בספר הראויה של רבנו אבי העזרי, רבנו אבי בן יואל הלוי, זה הראויה. גם בספר האור זרוע, ספר הרוקח, שהיה גם מקובל גדול רבי אליעזר מגרמיזה, מביא את זה הטור, כותב את זה מרן בשולחן ערוך, שנוהגים לשבת על הארץ ומתפללים, מתחילים תפילת ערבית כאשר יושבים על הארץ. לא יושבים על הכיסא בתשעה באב בבית הכנסת. כותב מרן מבית יוסף שהמקור לזה זה כבר בתלמוד, מסכת תענית דף למד. הגמרא מבארת לנו שבתשעה באב נוהגים כמנהגי אבלים. אבל, שבעת ימי האבל שלו, יושב על הארץ, לא יושב על הכיסא. אז גם תשעה באב, אנחנו אבלים על חורבן בית המקדש, ועל חורבן ירושלים, ועל הריגת הצדיקים, שנהרגו חסידי עליון, נהרגו צדיקים גדולים, ועם רב מעם ישראל, מיליונים בבית ראשון, ועוד ועוד בית שני, ועוד צרות שהיו כל הדורות, השואה הארורה שהייתה בדורות האחרונים. זה הדור הקודם לנו, מה זה השואה? סך הכל 70 שנה, כמה? זה השואה. מיליונים נהרגו מעם ישראל. על כל אלה מתאבלים, על כל אלה בוכים ומתאבלים בתשעה באב. לכן יושבים לארץ. נוהגים שפותחים את התפילה, תפילת ערבית, במזמור על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון. אומרים את המזמור הזה, אחר כך יש קינה שנקראת אוי כי ירדה אש. אומרים את הקינה הזאת, ואחר כך מתפללים תפילת ערבית. תפילה אומרים אותה בקול בוכים. לא עושים מנגינות של שמחה בתשעה באב. מנגינה נוגה, מנגינה עצובה עושים בתפילות של תשעה באב. חוץ מקריאת שמע. קריאת שמע יש הלכה לקרוא קריאת שמע בטעמי המקרא. לא משנים. קוראים קריאת שמע בטעמים. הטעמים זה מקם סיגה. עושה מקם סיגה בטעמים כרגיל. אחר כך פלל בשער התפילה, או מקם סבא, או מקם חג'אז, או יש גם עג'ם שיש לו חג'אז כאלה, המקמים העצובים האלה, ככה, מנגינות עצובות עושה, שזה מנגינות שהן מעוררות את הרגש, שזה מתאים ליום של אבל, יום של צער ואובדן, על האובדן של חורבן בית המקדש והריגת הצדיקים. יש מחלוקת גדולה בפוסקים, האם אומרים קדיש תתקבל בתשעה באב, בתפילות שחרית ומנחה. למה? כתוב, גם כי אזעק והשביע, סתם תפילתם. שאז בזמן החורבן, כביכול, קדוש ברוך הוא שגר שערי שמיים, כמה שצעקו וזעקו, לא נושעו, לא הייתה ישועה. אז יש מצב כזה, יש זמן של גזירה, שכביכול שערי שמיים נעולים. התפילה לא עולה. אז רומז לזה, מה עכשיו אתה אומר, תתקבל צלותנה, הרי תתקבל, מה זה תתקבל? שיתקבלו התפילות. צלותנה זה התפילות שלה, ובעותנה התחינות שלנו. תתקבל צלותנה ובעותנה התפילות שלנו והתחינות. עם צלותנו ובעותנו דחו בית ישראל, קודם מבול עד משמע, שיתקבלו לפני השם יתברך. ומה אומר שיתקבלו, והיום קביחו בתשעה באב סתם תפילתם. לכן יש נוהגים שלא אומרים קדיש תתקבל. בעוד סיבה אחרת. כי אחרי התפילה רגילים לומר קינות. מתחילים את הקינות, הקינה החשובה ביותר היא מגילת איכה. אצל האשכנזים נוהגים שקוראים אותה מתוך הקלף, כמו מגילת אסתר, מברכים עליה. אבל אצל הספרדים קוראים אותה מתוך הסידור. קוראים את המגילה, אבל קוראים אותה מתוך הסידור. המגילה הזאת נכתבה על ידי ירמיה הנביא. נבואה מאת השם יתברך לפני החורבן. הוא מתאר את החורבן לפני החורבן. והכל מתואר שם בתוך מגילת איכה. לא רק החורבן הראשון מתואר במגילת איכה, אלא מפרשים אומרים שכל הצרות שקרו לעם ישראל במשך כל הדורות רמוזים בתוך מגילת איכה. זו המגילה שהיא כוללת בתוכה, רומזת, על כל הצרות שהיו לעם ישראל. לכן היא החשובה יותר מכל הקינות. כל הקינות שאומרים לאחריה, זה קינות שנכתבו מאוחר יותר, לא על ידי נביאים. נכתבו על ידי משוררים, צדיקים גדולים, חסידים גדולים, ביניהם אולי מקובלים גם כן, אבל לא נביאים היו. מה שאין כן הקינה הזאת, מגילת איכה, על ידי ירמיה הנביא, מפי השם,
נאמרה לו. מילה במילה, כתב ירמיה הנביא, מה שאמר לו השם יתברך. לכן, היא קודמת, איכה קודמת לכל הקינות. לא רק בלילה צריכים להקדים אותה, אלא גם ביום. אף על פי שיש סידורים שהדפיסו את הסדר של הקינות ביום שונה. שמו איכה בסוף. שמו את הקינות קודם, ואחר כך שמו את איכה. לא טוב עשו. כי הרבה אנשים מתחילים קצת את הקינות עם הקהל, אחר כך הם מתעייפים. בסום, קשה להם הרבה זמן, אז אחרי חצי שעה, שעה הם הולכים לביתם. אז אם הקדימו והתחילו קינות אחרות, ואחר כך אומרים איכה, אז הם לא אמרו איכה. והיא החשובה ביותר. לכן, קודם כל צריכים להקדים גילת איכה, אחרי שאומרים מגילת איכה, אחר כך אומרים את הקינות שנתקנו מאוחר יותר. ואז, מי שהיה לו חולי, חולשה, והלך לביתו, טוב, כל הפחות הוא אמר את העיקר שזו מגילת איכה. אבל אחרי שאנחנו אומרים את האיכה, ואומרים את הקינות, עכשיו הוא רוצה להגיד, תתקבלתי לאותנה, על זה יגיד, עמה, על כל הצרות שמתנה הנביא, ומה שמתנים בעלי הקינות, יגיד, כל זה יעלה, תתקבלתי לאותנה, לא רוצים להזכיר את הפורעניות האלו, לא רוצים להזכיר את הצרות האלו. אז לכן יש נוהגים שלא אומרים, קדיש תתקבל. אבל מנהג ירושלים שאומרים קדיש תתקבל ואומרים אותו מיד אחרי 18. בערבית שמסיימים 18 כמו שבכל יום מסיימים 18, אחרי 18 אומרים קדיש תתקבל, גם בתשעה באב לא משנים. אומרים קדיש תתקבל אחרי כן, מיד אחרי כן, אחרי 18. אחר כך אומרים את הובא לציון, אומרים חוץ מהפסוק ואני זאת בריתי, אותם אמר השם, כן? מתחילים, כן? מפני שאין גאולה בלילה גם כן, אז לא מתחיל מהובה לציון, מתחיל מביאתה קדוש, יושב תהילות ישראל, כן? וביום לא אומר ואני זאת בריתי, כי אין תלמוד תורה בלילה, בתשעה באב, אחי לא אומר ואני זאת בריתי, מדלג את הפסוק הזה. אבל אומרים את הקדיש תתקבל מיד אחרי התפילה, ואחר כך אומרים את הקינות, בסוף הקינות יש קדיש מיוחד, שהוא קדיש בעמד ועתיד להתחדתה, בעולם שהשם יתברך עתיד לחדש, שאז הקדוש ברוך הוא ימליך את מלכותו, ותהיה מלכותו בכל העולמות, וכן על זה שתבוא מלכות בדוד, שזה אנחנו מחכים, וזה אנחנו מצפים למלכות בדוד. יש אנשים שואלים, האם אנחנו צריכים לתמוך בצד הזה של המחלוקת, עכשיו שיש בארץ. יש אומרים כך, ויש אומרים כך, אנחנו תומכים בצד הזה או תומכים בצד הזה? מה התשובה? אנחנו תומכים במלכות בית דוד. לזה אנחנו מצפים. לא מצפים לא לצד הזה ולא לצד הזה. ואם יעשו איזה תיקון במערכת המשפט, וכי מערכת המשפט היא תהיה לפי התורה עכשיו, הם ישפטו לפי התורה, לפי מצוות השם יתברך? לא. הם שופטים לפי משפטים עותמניים או בריטיים. מה לנו ולזה? זה לא שייך לעם ישראל. על זה נאמר, נגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה כן לכל גוי. משפטים בא לדעום. והגויים נתן להם לשפוט לפי השכל שלהם. לעם ישראל זה לא לפי שכל. נתן, מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. השם יתברך נתן על חוקים ומשפטים צדיקים. כי מי גוי גדול, אשר לא חוקים ומשפטים צדיקים, ככל התורה הזאת. התורה הזאת זה חוקים ומשפטים צדיקים. כי מה שנקרא אמת וצדק לפי דעתם של בני אדם, זה משתנה מדור לדור. דור אחד חושבים שזו האמת. בא הדור השני הופך את הכל. היה הדור שלנו גם כן, היה חשב שיש ואישה, נישאים, זה דרך האמת. פתאום התהפך להם הראש, השתגעו. אז אם כן, מה האמת? מה שחשבו בדור הקודם, מה שחשבים בדור הזה, ויבוא דור אחר למחרת, ויגיד גם על אלה משוגעים, והפוך את זה חזרה. אז מי האמת? אלא האמת היא מה שהשם יתברך אמר לנו. מגיד את דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. לכן, כל עוד שהמשפט הוא לא לפי התורה, ולא רק לא לפי התורה, מחוקקים חוקים ופוסקים פסקים נגד התורה, לעקור דברי תורה, אין להם שום זכות ושום סמכות ושום שלטון אמיתי. זה הכל בכוח הזרוע שלא לפי האמת ולא לפי התורה. אין להם זכות. אז לכן, אנחנו לא תומכים לא בזה ולא בזה. חכים למי? משיח בן דוד. מלכו בית דוד, הקדוש ברוך הוא ישלח. אולי עכשיו השם יתברך מתחיל לסדוק סדקים ראשונים ולערער את השלטונות האלו, כדי שכן, יתערער המצב ויבוא משיח בן דוד. אולי זו הדרך. מי יודע אם השם יתברך לא סולל מסלול כעת? אנחנו לא יודעים. הכל ממנו יתברך שמו.
מהשם מצעדי גבר קוננו ודרכו אכפת. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. גם אותם הוא מנהל. הם חושבים שהם מנהלים את עצמם. אבל הם לא יודעים שהשם ברך מנהל אותם. טוב, אז אם כן, המנהג שלנו, מנהג הספרדי, מנהג ירושלים, שאומרים קדיש תתקבל בערבית מיד אחרי 18. אבל בשחרית לא אומרים אחרי שמחזירים ספר תורה קדיש תתקבל. למה? כי כבר אמרו קינות בהוצאת ספר תורה. שמוציאים ספר תורה, במקום להגיד, יהיה השם אלוקנו עמנו, כאשר עם אבותינו, או שאומרים, רגילים לומר, גדול על השם איתי, ברוך המקום אשר נתן תורה לעמו ישראל, וכולי הפסוקים האלה שהם פסוקים של שמחה ושבח על השם יתברך, יש קינות שאומרים, עמה ספר תורה, כמה נשרף הספר תורה, כמה תורות עשו לעם ישראל. אז הקינות האלה כבר, מה תגיד עליהם תתקבל? לכן לא אומרים. אלא בסוף הקינות, סוף הקינות, אחרי שכבר סיימו הכל, יש שם פסוקי נחמה. אומרים את הפסוקי נחמה האלה, ואחריהם אומר קדיש תתקבל. זה נוהגים ככה לעשות. ויש נוהגים לומר קדיש תתקבל כרגיל, במקומו, מיד אחרי החזרת ספר תורה, אומר קדיש תתקבל. ויש נוהגים שלא אומרים בכלל, לא בערבית ולא בשחרית, רק במנחה. אלה שנוהגים להגיד רק במנחה קדיש תתקבל, שאומרים תתקבל במנחה, יכוונו. על התפילות שחרית וערבית שהתפללו, שעליהם יחול הקדיש הזה גם כן, כי הרי אחרי כל תפילה צריכים לומר קדיש תתקבל. רק מפני היום הזה לא אמרו אותו, אז יכוונו בקדיש תתקבל שאנחנו אומרים, שאומרים בזמן מנחה, גם על התפילות הקודמות, התפילת שחרית והתפילת ערבית. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יהפוך לנו את היום הזה ליום טוב, ליום של שמחה, יגאל אותנו גאולה שלמה ברחמים במהרה, וכן יהי רצון ולומר אמן.